זהו, אה? חוזרים לעניינים? כן, חוזרים לשאלות. זה, טוב, בואו... אנחנו גם היום מקליטים עוד פרקים, נכון? כן, ומעט יהיו פה שני אורחים. שני אורחים, יאללה, נו. אז את זה בטח יראו במנח שבוע הבא. אז שלום לכולם, מה קורה? ברוכים הבאים לאיזה סט קצר מאוד של שאלות ותשובות. אז חזרנו מהחגים, זה היום הראשון שאנחנו באמת חוזרים ככה לעניינים. חוויה סך הכל, חודש די עמוס. ורוב האנשים גם שדיברו uh, ככה בימים האחרונים, בעיקר דיברו על זה, לא? כן, בעיקר על uh, חוזרים. כן, השאלות הן כבר uh, כמה אכלת, כמה השמנת, מעשית, ו, uh, מה עשית ומה הלאה. זה כבר לא, למה זה, כמה. כן. היית יכול להחזיק עוד שבועיים ככה ברוחות משפחתיות? לא, לא. זה נראה לי קצת... צריך, uh, צריך חופש ממנו. אז uh, לא זהו, אז הרעיון הוא שלא התכוננו לגמרי לשאלות ותשובות בגלל החזרה ככה לחגים ועניינים, אבל... Uh, טיפים קטנים שאפשר לעשות כדי לחזור לשגרה, נכון? אז נראה לי שהדבר הכי חשוב הוא רגע, נסו לקום רגע קצת יותר מוקדם, להימנע רגע מאלכוהול כמה ימים אפילו, אם אפשר, ונסו לקום בבוקר ולעשות משהו אחד קטן. אני התחלתי במהלך החגים עם עשר שכיבות צמיחה, נראה שלא עשיתי הרבה שנים, אני... אתה יודע, אני כבר במאה. וואו. איזה מרגש זה. וואו. נכון? תראו, התחלה של זה, אז משהו אחד קטן שאתם יכולים לעשות, אז אם זה עשר שכיבות צמיחה, תעשו את הקפה, 29-90, אתם יכולים לקנות בקניון שעון מעורר, ולשים את הטלפון בצד לשעה הראשונה של הבוקר, ולהרגיש שאתם בחופש לעוד קצת. אז אני בחרתי רגע להתחיל מקפה באיזי, כמה שכיבות צמיחה, ולהסתכל על הטלפון אחרי זה חצי שעה או 40 דקות. אני שוקל להוסיף גם עשר דקות של דואלינגו, של אפליקציה ללימוד שפות. וואלה, לא מכיר את זה. בואו נוסיף את זה רגע בלינק למי שבא לו, אז האפליקציה מהממת על לימוד שפות. אתה יודע, כל זה מגיע מספר שקראתי לפני כמה זמן, שנקרא The Morning Miracle, אתה מכיר אותו? אז, אז נוסיף גם אותו, הדרך של בן אדם שעבר ממשבר מאוד מאוד קשה, על איך להפוך. את השעה הראשונה של הבוקר שלו ל-The Morning Miracle, ואיך הוא הצליח עם זה, ומה קרה עם זה, והוא הפך את זה לשיטה שלמה של עבודה ולהצלחה די פנומנלית בעולם, הפך גם למיליונר לא קטן מהסיפור הזה. כן, אז נסו להחליט, אתם חוזרים עכשיו לשגרה, נכון, וכולם אמרו, בתחילת שנה החדשה אני אפסיק לעשן, אני אפסיק לשתות, אני אתאמן, אני אוריד משקל, כל אחד והדברים שלו, אז אני בחרתי לעשות רגע הפסקה, לצאת לאיזה חופש. נלך להסתכל רגע על מה קורה ביפן, חוויה מדהימה ואני חייב להגיד שהיא שינתה קצת את הצורה שבה אני מסתכל על מרחב הזמן, אז שם ביפן יש להם זמן להכל, ואנחנו תמיד בלחץ, מסתבר שיש זמן, אפשר לעשות את הדברים כמו שצריך, גם הם ממהרים וגם הם בלחץ, אז אם אתם עושים לעצמכם איזושהי תוכנית עבודה, איך תיגמר השנה ומה אתם רוצים לעשות, אז בוקר, זה הדרך הכי קלה להתחיל. ולגבי עבודה, נכון, בסופו של דבר אנחנו צריכים לחזור לשגרה של עבודה. נכון. כן, אז ניצחונות קטנים. אנחנו עשינו פה, אני חושב שאני כבר שבע שעות פה בפגישות. אנחנו עושים בריינסטורמינג דברים, ואנחנו חוזרים באיזי סך הכל, ואני שמח לראות שהצוות שרד את החגים בהצלחה. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות עוד משהו. יש לנו היום עוד דברים על הפרק. כמובן שאומר מצלמים, ובעצם, איך חוזרים לשגרה? כן, נו, כן, אז נראה לי, נתנו איזה כמה קטנות. בואו נעשה רגע משהו אחר, אם מישהו מכם רואה את זה, ב, לא יודע, בפייסבוק, ביוטיוב, בלינקדאין או בכל מקום אחר, ובא לכם רגע, אתם מתקשים עם משהו, אתם מוזמנים לכתוב לי הודעה, אני אנסה לעזור, אני מבטיח לנסות ולעזור לכל מי שאני יכול, אפילו לתת לכם איזה דיסקורט קטנה פעם בכמה ימים, ככה לוודא שאתם עושים את האימון כושר, קוראים קצת או כל דבר אחר. המלצה נוספת היא, שימו ספר שמעניין אתכ וכל יום בלילה אה, פרק, עשרה, 12, 15, 15 עמודים, פרק אחד, נסו לשרוד את זה, אה, זו הדרך שלי לגלות שאני חוזר לקרוא מהר מאוד, זה התחיל לפני איזה שנתיים, והיום אני מספיק לא מעט, ואם בא לכם לצאת להליכה ולכתוב לי הודעה תוך כדי שיש לכם לבטים על מה עושים הלאה ומה אה, ממשיכים עם העסק, עם העבודה, עם החיים, מוזמנים לדבר איתי. נראה לי שאני חזרתי במצב רוח טוב, לראות מה אפשר לעזור ובאיזו צורה וזהו. אנחנו במהלך השבועות הקרובים נעלה הרבה יותר תוכן, אז יהיה תוכן יותר טוב, יהיה תוכן יותר גרוע, אנחנו לומדים, הרבה סבלנות, מה שכן אני מבקש, אם אתם רואים את הדברים, וטוב תגידו, לא טוב תגידו, תכתבו בפרטים, מה שבא לכם, אם יש דברים שאתם צריכים, זו המטרה שלשמע של התחרנו את הרעיון הזה, ולנסות ולעזור לאנשים, וככל שהזמן נעשה יותר ויותר צפוף פה בין אה, אה, פגישות, אנחנו כן מנסים לתפוס את ה-20 דקות, חצי שעה של להיכנס ולהקליט. אה, נקודה אחרונה, אם יש לכם מישהו שאתם חושבים ששווה לנו לראיין, אנחנו סופר סופר נשמח, מוזמנים לכתוב לנו בפרטי, ואנחנו מחפשים חבר'ה שעשו משהו מעניין, משהו מרתק, איזושהי חוויה כזו או אחרת, משהו שמישהו אחר יכול ללמוד, ואולי נראיין אותם ל-Zarar onest.inx, כשהרעיון שם הוא לתת קצת השראה לאנשים שרוצים להשיג קצת יותר מהחיים שלהם. אז שיהיה לכם אחלה שבוע, ואנחנו ניפגש מחר, מחתיים, בהמשך השבוע, נכון? <אח> בואו נעשה את זה כל יום מבחינתי. יאללה, שיהיה לכם אחלה שבוע חבר'ה ואחלה חזרה לשגרה.